היום מציינים את יום המודעות הבינלאומי לאוטיזם, והנתונים של רשויות הרווחה מצביעים על עלייה של יותר מ-50% במספר הישראלים המאובחנים כאוטיסטים בארבע השנים האחרונות, ועלייה של 11% בשנה האחרונה. בחרנו לשים את הזרקור על פרויקט מיוחד שנקרא גדולים במדים של ארגון יד לילד המיוחד, שמאפשר לבעלי מוגבלויות להשתלב בצה"ל ואחר כך גם בחיים האזרחיים. שלום לסגן אלוף במילואים אריאל אלמוג, מי שהקים את פרויקט גדולים במדים. שלום, חג שמח. חג שמח, זה אז ספר לנו קצת על הפרויקט הזה. הפרויקט הזה הוא לשלב בעצם נערים ונערות מהחינוך המיוחד מכל הארץ. כל הנערים והנערות הללו, רובם, קיבלו פטור משירות צבאי. יש איזושהי אפשרות להכניס אותם בהתנדבות לצה"ל, דרך מדור מתנדבים. ואנחנו משתדלים שכל מי שפונה אלינו ולכל מי שאנחנו פונים, לעניין אותם ולהביא אותם למצב שאנחנו משלבים אותם בצבא, ולאחר מכן בתעסוקה. שהם עושים את הכל בהתנדבות? הכל בהתנדבות, כמובן. במשך כמה זמן, כמה זמן הם צריכים בעצם... הם עושים כמו כל חייל רגיל, 3 שנים. אבל פה זה מראה את הפנים היפות של החברה, שמי שנרתם לזה בעצם זה גם הצבא, גם משרד הרווחה, גם עמותת יד לילד המיוחד. שהמשולש הזה מצליח ליצור מצב בחברה שאפשר לתת להם הזדמנות שווה, כמו כולם. הרי פעם, לפני הרבה מאוד שנים, היו משכנים אותם במוסדות כאלה ואחרים, רחוקים מהבית, רחוק מהיישוב. כן. היום משרד הרווחה פיתח איזשהו פרויקט כזה, שיהיה אפשר לשלב אותם גם בקהילה, בדיור בקהילה, והם יוכלו לצאת לתעסוקה שלהם ולחזור ולהיות כמו כולם, אתה יודע, עם אפשרות כן. להשתלב כמו אני כולם. אני רוצה ברשותך, אריאל, לצרף את אחד המשתתפים בפרויקט, עודד אלון, שמתנדב בבסיס פלמחים. שלום, עודד. שלום. אז תסביר לנו למה היה לך כל כך חשוב לעלות על מדים. לי היה מאוד חשוב לעלות על מדים, כי רציתי להיות חייל כמו כולם. ולהתגייס לצבא ולתת שירות טוב למדינת ישראל. כן, כדי להרגיש שאתה בעצם חלק מהחברה, מהחברה הישראלית? כן, כדי להרגיש שאני חלק מהחברה. ספר לנו איך נראית שגרת היום-יום שלך בבסיס. אני קם בסביבות 6 בבוקר, יש לי שעון מעורר בווילה, אני מתעורר בעצמי, ואני מכין לעצמי משהו קטן לאכול, ובסביבות 7 יש הסעה שמסיעה אותנו לפלמחים, מווילה בנס ציונה לפלמחים. ומה אתה עושה בבסיס? בבסיס אני עובד רס"ר, אני עושה כל מיני מטלות שהוא מביא לי, והוא מאוד מרוצה מאיך שאני עובד, והוא מאוד נחמד. כן, מה הלאה? לעבור למסלול חיול רגיל, לקבל חוגר? כן, אני כרגע בתהליכים של לקבל חוגר. אתה כבר יודע איפה אתה רוצה לשרת? אני משרת בפלמחים, כן, אני רוצה לשרת בפלמחים. כן, איזה מסר יש לך להעביר היום לצופים שרואים אותנו עכשיו ולא ממש מכירים את העולם הזה? מה חשוב שהם ידעו? חשוב שהצופים ידעו שאוטיסטים זה לא כללה, ושלהיות אוטיסט זה משהו שבן אדם נולד איתו, וזה להיות אוטיסט זה פגם שנולדתי איתו, וככה נולדתי. כן, עודד אלון, אתה בהחלט מעורר השראה, נאחל לך הרבה בהצלחה, תודה רבה לך. בכיף. כן, אריאל, אתה מכיר את הבחור המדהים הזה, יש לך כמה מילים לתת לנו עליו? כן, אכן עודד אלון הוא אחד הבחורים הטובים שלנו. הוא משתלב בדיור בקהילה בנס ציונה, ומשרת בבסיס פלמחים. הוא הגיע אלינו בבית ספר לחינוך מיוחד, בית ספר התומר, הבאנו אותו משם, עם עוד כמה חברים שלו. יש לו מוטיבציה גבוהה מאוד. הוא רוצה להוכיח מה שאמרו לו בצעירותו, שהוא לא יתגייס לצבא והוא לא יהיה חייל, הוא רוצה להוכיח שהוא כן יהיה חייל, וצריך לתת לו רק את ההזדמנות.
אפשר באמת לראות בסרטונים את הדמעות שיש להם בעיניים, כשהם מקבלים את הקומטה, כשהם לובשים את המדים, זה באמת מרגש. כן, מרגש מאוד. אני יכול לתת לך הרבה מאוד הצלחות. הוא חלק מהסיפור הצלחה. למעשה, כל אחד ואחת שמצליח להשתלב בצבא, לא רק בצבא, גם בתעסוקה, כי אחרי הצבא יש להם חיים. אנחנו משלבים אותם בתעסוקה. צריכה לראות איך הם משתלבים, רוצים להשתלב כמו כולם, מצליחים בעבודה, אוהבים לתת, אותם. תוכל לתת לנו איזו דוגמה של מקרה ככה שהיה מקרה הצלחה? כן, יש לנו בחור שעובד בקפה ארומה ברחובות. הוא התגייס כמתנדב בדיוק כמו עודד שראית. לאחר מכן הוא הצליח לקבל תעודת חוגר ולהיות חייל, לקבל דרגת סמל, לסיים 3 שנות שירות ועוד שנה מתנדב, ולהשתלב בתעסוקה בקפה ארומה ברחובות, ששם בעצם הוא באמת עם מוטיבציה גבוהה, ואוהבים אותו מאוד שם, גם ההולכים ושווים שבאים שם לבית קפה. הצבא גם עוזר לך לבנות ביטחון עצמי באיזשהו מקום. כן. אז קודם כל, הצבא הוא חלק חשוב מאוד במנגנון הזה לשלב אותם, נותן להם את הביטחון. עצם זה שהם עולים על מדים ובאים לצבא, זה הביטחון שיכול לתת להם אפשרות גם קרש קפיצה לאחר מכן. בהתחלה, תוכניות קישור שאנחנו, כל תוכניות הקידום שאנחנו מקדמים אותם, מביאים אותם לידי מימוש אחרי השירות הצבאי. כן, אז השירות באמת, הצבאי. איך באמת יכולים לפנות אליכם? איך אפשר למצוא אתכם? עמותת יד לילד מיוחד. יש לנו משרדים שם, אפשר לפנות למשרדים, לבקש לדבר שם, לשיר הודעה, ואנחנו נחזור לכל מי שפונה אלינו, אנחנו חוזרים, ואנחנו בכיף נעשה את זה. אני רוצה בהזדמנות זאת לומר שמשרד הרווחה וצהל עשה מהפך בשנים האחרונות לתת אפשרות למוגבלויות הללו, גם למוגבלות שכלית התפתחותית וגם לאוטיזם וגם החבר'ה השיקומיים, להשתלב בחברה כמו שצריך, וזה עובד יפה מאוד, וזה ימשיך לפתח את החבר'ה הללו לשנים הבאות, להתקדם ולהקים משפחה, ואני רואה אותם ממש חלק בלתי נפרד מאיתנו. אין ספק, מדובר בפרויקט כל כך חשוב. סגן אלוף המילואים אריאל אלמוג, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה, ערב טוב.